מפריע לי, מפריע לי, ביבי מפריע לי, וכל הממשלה... זה לא רפורמה. אבל היו בחירות והפסדתם. זה הכל ביחד, מה זה הפסדנו? אבל ידעו כולם מהכתבי אישום ובחרו בכל זאת בנתניהו. אז הם מטומטמים, יש לנו חצי עם מטומטם. איפה הייתם? אלה אנשים שעברו הנדסת תודעה מביבי המושחת הזה, הגנב הזה. אז מה שהם עושים... כולנו מהונדסי תודעה, אין לנו ישות עצמאית. כולכם מהונדסי תודעה. גם הנאצים נבחרו באופן דמוקרטי. שוב הגענו להשוות לנאצים. די. גם התמונה של יריב לוין מאוד מזכירה לי את התמונות של נאצים, העיניים הכחולות. נראה לך תקין מה שאת אומרת, הגיוני? שלושה שופטים יכולים להטיל וטו, כי צריך שבעה מתוך תשעה. לא נכון. היום רוטמן רוצה שיהיו שם רק פוליטיקאים. זה לא נכון. שלושה שופטים, שלושה שרים, מכל רשות. לא נכון. זו הרפורמה, אז תקראי אותה. תקשיב, הדתיים מתלבשים על המדינה הזאת מבחינה דמוגרפית.